לפני 4 שנים לא התקבלתי למקום העבודה שהיה החלום שלי כל תקופת הלימודים, בטענה שאני לא אחראית עם ראש קטן. סיימתי תואר ראשון בריפוי בעיסוק וחלמתי לעבוד בקופת חולים. המקום שנחשב הכי טוב לצבור ניסיון מקצועי בתחילת הדרך. הייתי בטוחה שאתקבל, הרי כולן מסביבי התקבלו. אפילו בנות עם ציונים יותר נמוכים משלי בתואר, ולמרות זאת לא התקבלתי. הרגשתי שאני כישלון, לא הבנתי מה לא מספיק טוב בי. רק האשמתי את עצמי, בכיתי בלי הפסקה, צרחתי על ההורים שלי מרוב תסכול. כשהתאוששתי, שאלתי את האחראית במשאבי אנוש, למה לא התקבלתי? היא אמרה לי שאני לא חרוצה, עם ראש קטן, חסרת אחריות, בלי מוטיבציה ולא יודעת לעבוד בצוות. זה ריסק לי את הביטחון ושבר אותי. ידעתי שרואים אותי בצורה הפוכה לגמרי ממי שאני. החלטתי לא לוותר על החלום שלי לעבוד בקופת חולים. התחננתי לעזרה ממכרים שעובדים שם, שאמרו לי, אין לך מה לנסות, זה אבוד. דפקתי על דלתות של מנהלות ושמתי להן על השולחן את קורות החיים שלי, למרות שאמרו לי מראש שאין תקנים. הגעתי ללמעלה מ10 רעיונות עבודה. אחרי 4 חודשים התקבלתי לקופת החולים בה רציתי לעבוד, רק בעיר אחרת. כבר במעמד הראיון הרשמתי את המנהלות, הן ראו את התשוקה שלי למקצוע, את כוח הרצון שיש בי, והעריכו את זה שלמרות שלא התקבלתי בעבר, המשכתי לנסות. עבדתי כמרפאה בעיסוק 4 שנים בקופת החולים, הבחנתי וטיפלתי בלמעלה מ100 ילדים, ואפילו גייסתי בעצמי 10 מרפאות בעיסוק לעבודה בקופה. כיום אני עצמאית עם קליניקה משלי, מטפלת כל שבוע בלמעלה מ20 מטופלים, מעבירה הרצאות ומדריכה הורים, נשות טיפול וחינוך. הכל בזכות זה שלא נשברתי מכל לא שקיבלתי, כי רק ככה הגשמתי את עצמי והפכתי למי שאני היום.